8 חודשים אחרי האסון בכרמל, התושבים שנפגעו בשריפה מתברר שאין עם מי לדבר. את הפיצוי שהציעה המדינה הם מגדירים מגוחך. עכשיו הם מגבשים תביעה ייצוגית. מיכל וסרמן עם הפרטים. בסופו של דבר, שורה תחתונה, נשארנו בעין עוד רק, וגם בבית אורן, עם ניי חורבות והרמה של הבטחות. הצעות שאנחנו קיבלנו ממשרד האוצר, הן פשוט היו מצחיקות, פשוט לא רציניות, וכי אני חושב שאף אחד כמעט לא השתמש בהן. לקח לי הרבה זמן, זה היה חודשיים הראשונים רק הלם ועוד בכלל לא לחשוב על מאיפה מקבלים את העזרה. נראה לי איזה לפחות 3 חודשים אחרי רק התחלתי לקלוט שמתחילים מאפס ולא נקבל כלום. בזמן שחלף מאז האסון בכרמל, 2 כוחות אדירים פועלים כאן. כוח ההתחדשות של הטבע שסימניו ניכרים היטב, וכוחה של הבירוקרטיה בישראל, שלפעמים נדמה שעוצמתה חזקה יותר מהטבע. מההבטחות הגדולות שהשמיעו הפוליטיקאים ופקידי האוצר, רק מעט התממש. אני לא רוצה עיכובים, אני לא רוצה בירוקרטיה, אני רוצה קיצור תהליכים, אני רוצה פתרונות מהירים. אז אמרו, איך אומרים במאמן לושן, עזר גזוקת, אז אמרו. עכשיו יש בעיות אחרות, יש הפגנות ברחוב, מי זוכר את השריפה בכרמל? סוחרי הבתים שעלו בלהבות בכרמל ולא היה להם ביטוח, מיואשים ומתוסכלים. הסיוע שהוצא להם, הם אומרים, הוא לעג לרש. המדינה אומרת, אנחנו לא אחראים למה שקרה פה, אבל נעשה לכם מערוף ככה, בגלל שבכל זאת אמרנו משהו בטלוויזיה, והציעו לאנשים דברים שבסופו של דבר, ניקח את עצמי, הציעו לי כלום. הכלום שניב הורוביץ מדבר עליו הוא 20,000 שקלים. אלה הפיצויים לזוג עם 2 ילדים בעבור תחולה של בית שהיה פעם כל החיים בשבילם. מאז השריפה הצטמצם היצע הבתים להשכרה בעין הוד, מי שביתו עלה באש נאלץ לעזוב. רותה, אם למשפחה חד-הורית של 3 ילדים, עברה לקרוון במושב עופר הסמוך. בית זה לא סתם בית, יש לזה גם משמעות מעבר לזה. וזו תחושה כאילו אתה ברוח, אין לך קרקע, אין לך בסיס, ואתה לא יודע מאיפה יבוא הבסיס הזה, וזו תחושה של חוסר ביטחון. היה יכולת למנוע מהנזק הגדול שקרה. אז בגלל זה אני חושבת שהמדינה צריך לקחת קצת אחריות על זה. אחרי שהתברר שהמדינה שהבטיחה כל כך לעזור לא עושה די, עכשיו מנסחים תביעה ייצוגית. לא פחות מ30 משפחות נגד המדינה. המאבק בלהבות גילו כאן כמה מהתושבים, ולא כלום לעומת המאבק באש הבירוקרטית שהם נלחמים בה עד לרגע זה. מי שהתרשל הוא זה שמשלם. אז אנחנו התרשלנו במה? בזה שבאנו לגור פה בעין עוד? בזה שאנחנו גרים ליד היער שקק"ל לא גזמו, וליד השבילי אש שלא נעשו, וליד מכוניות הכיבוי שלא מטפסות בעלייה, וליד המחסנים הריקים מחומרי מעכבי בעירה. אנחנו אלה שצריכים לשלם לבד את המחיר. למה?